דולב בן עזרא, מחדש בחברה, הצטרפתי לפני שבוע, ועכשיו סיימתי אימון עם שירלי, אימון לחץ, ואני רוצה לספר לכם איך היה לי. לפני שהתחלתי את הזמנות האלה עם שירלי, הייתי מאוד מפוחד לחוץ מאנשים שאולי יחפרו לי על מה זה ואני לא יודע איך לענות להם. ישבתי עם שירלי אחד על אחד ועברנו אחד-אחד מהרשימה של האנשים שלי. כשעברנו, נהייתי יותר ויותר אסרטיבי ויותר ויותר עם ביטחון את העובדות, וככה זה עובד. ולהגיע לאימונים שיש ברמת גן ולמצגות ולהזמין אנשים בצורה אסרטיבית זה הדבר הכי טוב והכי טוב. כי אם תבואו ותגידו אולי, תבוא, תחשוב, זה לא יעבוד. צריך לקבוע את העובדות. אחרת הם נתונים למסע ומתן ואין להם מקום בשיחה הזאת של ההזמנה. כל השיחה של ההזמנה זה אתה מדבר. זה אני מזמין אותך ואתה צריך את זה ולא אני. אני רוצה לקרוא לכם תגובה שחבר שהזמנתי כתב לי. אח שלי יקר, אין לי מושג מה זה הדבר הגדול הזה שאתה מדבר עליו, אבל שתדע שאני בא, ביקשת שאני אבוא אז אני אבוא, כי אתה אח שלי וחשוב לי שתמיד נזכור את זה. גם אם אני אלך מיליון קילומטר מרחק ממך, אני עדיין אח שלך. אני מתגעגע לאימונים שלנו, אני מתגעגע אליך, יא אח. אל תספר לי מה זה, גם אם אני אבקש לדעת מה זה, אני בא. קיצור, מי שאתם לא מזמינים, תהיו אסרטיביים, תדברו על משהו אחד, תקבעו את העובדות, ותבואו לטראבל פארטי ולמצגות ולכל דבר שאתם יכולים. תודה רבה.